עם ישראל הוא בעת צרה שלא היה כדוגמתה מאז השואה. מעולם מאז השואה האמנו שלעולם זוועות לא יחזרו על היהודים. נרצחו נשים וילדים ומתחילה מלחמת מצווה. 2 מהתלמידים שלי כבר, לי יש 1,000 תלמידים, 2 מתלמידיי כבר קברתי אותם. הבנים שלי שנלחמים ואני שנלחם בוחם. והבני שלי, אני מקצר, ב2 דקות אני מסיים. ב2 דקות. 2 מהתלמידים שלי, אני מכאן הולך לעזה. יכול להיות שהיום אני אהרג וחלק מכם יבואו ללווייתי. אני גאה בישיבת חברון, אבל מאותו רגע שחזרתם, וטוב שחזרתם מבין הזמנים, כרגע חייבת להיות במלחמת מצווה. יצא חתן מחופתו. חבר'ה, חייבת להיות התבוננות הן מלמטה והן מלמעלה. זה רק התחיל. אני בא לכאן ואתם תהיו הישיבה העוצמתית הראשונה שמתוכה חיבור החרדים לכלל עם ישראל, שיכירו בגדולתה של תורה ובשותפות ולעשות נקמה בגויים. חבר'ה, כרגע יש לנו כבר מעל 1,300 יהודים שנקברים כל 5 דקות לוויה. חשוב שכל בחור יגיע לפחות ל2 לוויות בשבוע, יבקר 2 פצועים